אני צריכה מקרר מלא. אין לו מה לעשות. כסף, צריך לאכול. יש לנו גם ילד שהוא יכול גם לעבוד, גם דיברתי עם גיא שיעבוד. והוא לא, לא. הוא לא חייב לפרנס אותך. הוא מוכר לי בקבוקים, מביא לי 30 שקלים ביום. מתפרנס בכבוד. 20 שקלים ביום. יפה מאוד מצידו, מתפרנס בכבוד. זה כסף? מה רב לי 20-30 שקלים בבקבוקים? מה רב במקום? מה זה? לא נותן לי כלום. מה אתה רוצה שאיפה? 20-30. לא! חס וחלילה, אבל זה לא משכורת. יש מישהו יאסוף פחיות ולא ילך לבחור. אבל 30 שקל, זה לא נותן לי כלום. מכוניות ובתים. רק מה אם הגיע? רק מה אם הגיע 600-700 שקל? הוא מרוויח קצת כסף לעצמו. נו, ו? כל עבודה מכבדת את בעליה. תסתכלי, תראי כמה טלפונים הרמתי לחברים שלי, תסתכלי. לא כמוך. אפשר להיכנס? תנסי. היי גיא. היי, מה? מה שלומך? לא משהו. מה לא משהו? לא משהו. מה אתה מרגיש? לא טוב. אני מבינה שאין לך מצב רוח, נכון? אחרי ששמעת את הוויכוח שלי ושל אבא. כן? אל תתייחס, אני מבקשת ממך לא להתייחס לי. אתה יודע שהמצב בבית כלכלי לא הכי הכי. ואין מה לעשות, יש ויכוחים לפעמים בין הורים. ואני גם מבינה שנעלבת שהוא אמר שאתה מוכר אוסף בקבוקים ו... כל הכבוד לך שאתה עושה את זה. תגיד תודה שמחיות לעולם. נכון, כל הכבוד. אתה מתפרנס בכבוד, יש לך דמי כיס. כל הכבוד. רק מה? תעשה לי טוב. לא לקחת כל דבר ללב בצורה קשה. תתגבר. בסדר? תודה. תתגבר? תודה. גם היה לך הג'קט הזה. 700 שקל. זה 1,000 שקל מהראשונים שהגיעו לארץ. יש גם כזה בשבילי? תביא לי גם אחד? מה, זה בעמדות שלי. הוא הבוס שלי, מה? בוא נראיתם את האופנוע החדש שקניתי? אדום שמה. יושב לך? בטח. כמה קנת אותו? עזוב, לא לרמה שלך. לא לרמה שלי, אה? גיא! תגיד, מה אתה עושה שם בבקבוקים? הרוויח 5 שקל על בקבוק. אפילו לא שקל בעצם. בוא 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 איתנו, תאמין לי, תרוויח יותר פה. בוא. עוד צטרף. בוא, שב איתנו.
מה, תגיד, מה כל הקטע הזה עם הבקבוקים? אתה לא רוצה באמת להרוויח כסף? זה מה שיש לי כרגע. אתה חושב יום אחד, לא יודע, ללכת לעבוד במשהו? כן. מה יש לך להציע? לא יודע. יש לי אבל אולי איזה... יש לי עבודה בזמן. עבודה ש... צריך להכניס לך כמה ג'ובות. תן כמה מכות אבל כלפי חוץ. מה שאתה רואה, אתה לוקח.